מזמור ל"ה לדוד. ריבה אדוני את יריבי, לחם את לוחמי, החזק מגן וצינה, וקומה בעזרתי, והרק חנית וסגור לקראת רודפי, אמור לנפשי, ישועתך אני. יבושו ויקלמו מבקשי נפשי, ייסוגו אחור ויחפרו חושבי רעתי. יהיו כמוץ לפני רוח, ומלאך אדוני דוחה. יהי דרכם חושך וחלקלקות, ומלאך אדוני רודפם. כחינם תאמנו לי שחת רשתם, חינם חפרו לנפשי. תבואהו שואה לא ידע, ורשתו אשר תמן תלכדו, בשואה ייפול בה, ונפשי תגיל באדוני, תסיס בשועתו. כל עצמותי תאמרנה, אדוני מי כמוך, מציל עני מחזק ממנו, ועני ואביון מגוזלו. יקומון עדי חמאס, אשר לא ידעתי, ישאלוני. ישלמוני רעה תחת טובה, שכול לנפשי. ואני בחלותם לבושי שק, עיניתי וצום נפשי, ותפילתי על חכי תשוב. כרע כאח לי התהלכתי, כאבל אם קודר שחותי. ובצלעי סמחו ונאספו, נאספו עלי נכים ולא ידעתי, קרעו ולא דמו. בחנפי לעגי מעוג, חרוק עלי שינמו. אדוני, כמה תראה, השיבה נפשי משואיהם, מכפירים יחידתי. עודך בקהל רב, בעם עצום אהללך. אל ישמחו לי אויבי שקר, שונאי חינם יקרצו עין. כי לא שלום ידברו ועל רגעי ארץ, דברי מרמות יחשבון. וירחיבו עלי פיהם, אמרו האח האח, ראת עינינו. ראית אדוני, אל תחרש, אדוני, אל תרחק ממני. העירה והקיצה למשפטי, אלוהי ואדוני לריבי. שופטני כצדקך, אדוני אלוהי, ואל ישמחו לי. אל יאמרו ולבם האח נפשנו, אל יאמרו בלענוהו. יבושו ויחפרו יחדיו שמחי רעתי, ילבשו בושת וכלימה המגדילים עלי. ירונו וישמחו חפצי צדקי, ויאמרו תמיד יגדל אדוני החפץ שלום עבדו. ולשוני תהגה צדקך, כל היום תהילתך.